פלאש. נורית! אחינו, גדלת בעוד שנה, אתה בן 40. יאללה, אלוהים אדירים. אתה נהיית הזקן עכשיו. הזקן שנהיה זקן. טוב, אז אתה מכיר את המקום, בקייפ קורל אם אתה מזהה. חבל שאנחנו לא... איזה מקום? הנה, פה, בקייפ קורל. אז מה אני אגיד לך, מהמלאווח ב2 בלילה, דרך המשחקי NBA, דרך הדוחות המגולגלים, וכהנה וכהנה, שעכשיו אנחנו נצטרך פה, קיבלנו הוראה לא לחרוג את הדקה, אז אין לנו זמן. 25 או 26 שנה, אי אפשר לסכם בדקה. אבל יאללה אחי, Happy birthday, היום יום הולדת, היום